קומה 9, 4 חדרים, מזרח, 2,870. כבר 4 חודשים ברציפות שמדד מחירי הדירות מצביע על ירידה. אבל מה זה עושה בשטח? במשרדי המחירות עדיין לא מאוד מתרגשים. אפילו ממש לא מתרגשים. כאן, אצלנו בפרויקט, אני לא זוכר פעם אחת שהייתה ירידת מחירים. מהיום שהתחלנו כאן, המחירון כל הזמן היה במגמת עלייה. קבלן שמוכר ויש לו ביקוש, הוא לא יוריד מחירים. על פי מדד מחירי הדירות שהתפרסם ביום חמישי, בארבעת החודשים האחרונים חלה ירידת מחירים של יותר משני אחוזים. אבל האמת שהתקשינו למצוא מוכרים שמוכנים להתפשר. מה המחיר שמתבקש על הדירה? אני רשמתי 2.9, אני קצת גמיש. כי גם המחירי דירות יחסית בירידה, אז זה לא מעניין אותי. זה דירה כמו שיש אצלי, אין כמעט דירות בכלל בשוק, אז זה שם בירידה, אני אגיד את האמת, אני לא מעניין אם אני אמכור את הדירה או לא, יש לי עוד דירה, זה לא, בגלל זה לא הולך להוריד. אבל גם אם המוכרים שאנחנו פגשנו לא ממהרים להסתפק בפחות, מבחינת שר האוצר זו כבר עובדה. המחירים בדרך למטה. הנתונים האלה שמתפרסמים בחודשים האחרונים מעידים על אמון של הזוגות הצעירים במדיניות בתחום הדיור שאנחנו מובילים מזה כמעט שנתיים וחצי, ויש לנו כוונה להמשיך בכל הכוח. מה שאומרת לא עם מחיר? למה שלא נעלה מחיר? זה את שומעת שכך לא ירד 0.5%, עלה 0.5%, נו, אוקיי, נו, ירד גם איזה אחוז במחיר כזה, 20,000 שקל. זה לא מתבטא פה, זה יכול להיות שזה מתבטא בערים אחרות, שדרות, בצפון אולי, שם מתבטא את הירד במחיר, לא במרכז. בנוסף למחירים, בשבוע שעבר פורסם בפעם הראשונה מזה חודשים מלאי הדירות שהקבלנים לא הצליחו למכור. הנתון הזה אמור לשקף את מידת הלחץ של הקבלנים. מהנתונים שלנו, שיש לנו, אנחנו לא יודעים כמה זה נכון או לא, יש 50,000 דירות לא מכורות, שיושבות על המדף, בנויות. בלמ"ס מעריכים אותו ב-23,000 בלבד. למעשה אין סיבה אמיתית לראות ירדות מחירים דרסטיות. בגדול, רמת ההיצע עדיין אינה מדביקה את כמות הביקושים, ובמצב כזה שבה עדיין ביקושים רבים נותרים ללא מענה, אין שום סיבה כלכלית הגיונית שהמחירים ירדו. בהמשך השבוע התפרסמו נתונים על מספר הדירות שהחלה בנייתן ב-2017. האם מגמת הירידה במחירים תימשך, או שאולי הקיטון בהיצע דווקא יקפיץ אותם? כמו תמיד, תלוי את מי שואלים. אם אני אבוא בעוד חודש, זה יהיה 50,000 שקל פחות, 100,000 שקל פחות? תראות שהנבואה ניתנה למי ניתנה הנבואה? היא ניתנה לטיפשים. אני לא יכול להגיד לך אם המחיר ירד או המחיר יעלה. אין לי מושג.